שלמה רבה לא חון. אני רוצה לדבר איתכם היום על קהילות יהודי כורדיסטן. על קהילה שבעצם נמצאת על כל ארץ כורדיסטן ומתפרסת על פני 5 מדינות. על סוריה, על טורקיה, על עיראק, על איראן ועל אזרבייג'אן. נתחיל מכורדיסטן הסורית. בכורדיסטן הסורית אנחנו מדברים על 2 ערים מרכזיות, הערים קמשלי, קמשלו, שהיא הייתה המרכז הרוחני של יהודי סוריה, וגם עיר מרכזית בסוריה ככלל, והעיר נסיבין, שמוזכרת כבר בתלמוד כעירו של רבי יהודה בן בטרה, שגם בה היו יהודי כורדיסטן הסורית. אז 2 ערים מרכזיות עם עוד בודדים שנמצאים מסביב, והם מרכזים את כורדיסטן הסורית כולה. כשאנחנו מדברים על כורדיסטן הטורקית, שבה נמצאים קהילות מפוזרות שרואות את עצמם לא כל כך חלק מכורדיסטן עצמה, אבל בסופו של דבר, אנחנו נדבר על זה באריכות בפעם אחרת, הם גם כן חלק מכורדיסטן עצמה. זה בעצם קהילות אורפה, דיארבקר, וואן, ג'רמוק ועוד, מה שנקרא אורפלים, ג'רמוקלים ועוד, והם כורדיסטן הטורקית שמרכזם הרוחני היה אורפה. מרכז כורדיסטן, אנחנו הגענו לכורדיסטן העיראקית, אז כורדיסטן העיראקית מתחלקת למחוזות. המחוז הצפוני ביותר הוא מחוז מוסול. מחוז מוסול, הערים בו ערים מפורסמות שאנחנו דיברנו עליהן, עוד נדבר עליהן. מרכזם היה העיר זכו, אקרא, נרווה, דוהוק, עמדיה, ברש, את השמות כולם מכירים, והם בעצם היו צפון כורדיסטן העיראקית, צפון כורדיסטן הבבלית. מרכזם הרוחני היה נרווה, אחר כך הפך להיות עמדיה, בסוף גם כן זכו, ושם יש לנו חלק מאוד גדול מכל המטען הרוחני ובעצם כל המסורת של יהודי כורדיסטן שמתרכז במחוז הזה, מחוז מוסול שהוא הצפוני ביותר. לאחר מכן יש לנו את מחוז ארביל. ארביל היא העיר הגדולה, בירת כורדיסטן, האוטונומיה הכורדית, שהיא עיר וקהילה שהיא מחוז בפני עצמו, אבל גם קהילה מיוחדת בפני עצמה, שריכזה סביבה עשרות, מעל 30 כפרים שהיו פזורים בכל האזור, והיו בהם קהילות מאוד קטנות, שמרכזם הרוחני, מרכזם הלימודי, וכמובן רשות העדה של אותו מחוז היה בעיר ארביל. במחוז היותר צפוני, היותר דרומי, הוא מחוז סלמניה, שגם הוא מאוד מאוד דומה לארביל, אבל בו אנחנו מוצאים יותר ערים מרכזיות כמו העיר סלמניה, כמו העיר קלדיזה, כמו העיר קרחוק, וגם ביניהם כפרים שנמצאו פזורים בכל האזור. מרכזם הרוחני ומרכזם התרבותי היה בעיקר בעיר סלמניה, בעיר קרחוק, שבהם למדו ולשם שלחו את הבחורים ללמוד, שם יצאו להתפרנס, אבל גם היו מפוזרים בכפרים מסביב. אז כשדיברנו על כורדיסטן העיראקית, אמרנו מחוזות, מחוז מוסול, מחוז ארביל ומחוז סלמניה. כשאנחנו מדברים על כורדיסטן הפרסית, אז בכורדיסטן הפרסית יש 2 מחוזות, שאני לפחות מגדיר אותם כ2, החוקרים מגדירים אותם לפעמים כ1. החלק הצפוני הוא החלק, עוד לא הגענו לכורדיסטן האזרבייג'נית, שהוא בחלק הפרסי רק היותר צפוני, נקרא לו החלק המרכזי, הוא הערים סאקז, בנה, בוקן, סנקלה, כל האזור הזה. האזור היותר דרומי, האזור של קרמנשה, של סננדאג', של קירן, קסר שירין, קווירן, כל האזור הזה של דרום כורדיסטן הפרסית. והחלק שאמרנו שנדבר עליו, האזור של כורדיסטן האזרבייג'נית, שהיום הוא חלק מכורדיסטן הפרסית, היום הוא הפך להיות חלק מאיראן, אבל גם שם היו תהפוכות, הוא היה פעם של טורקיה, פעם של ברית המועצות, הוא נמצא ממש בצומת דרכים כזאת, אבל אפשר לקרוא לה כורדיסטן האזרבייג'נית, שבה העיר המרכזית היא העיר אורמיה, בעצם זאת הייתה בירת המחוז, האזור
שריכז את התורה, והלימודים היו שם, והמסחר היה שם. ומסביב יש לנו גם את בשקלן וסבלח, ועוד יישובים, ונרדה, ועוד כמה ערים שנמצאים מסביב. אבל מרכזם היה העיר אורמיה. אז אני מקווה שעשינו סדר, כל אחד יכול לשייך את עצמו לאן הוא שייך, לנשדידן מכורדיסטן האזרבייג'נית, לכורדיסטן הפרסית, לכורדיסטן הבבלית, כורדיסטן העיראקית, לאיזה מהמחוזות, אמרנו סלמניה, אירביל ומוסול, אם אנחנו מדברים על כורדיסטן הסורית וכורדיסטן הטורקית. אני מקווה שעשיתי סדר, ונתראה בעזרת השם בפעם הבאה, ככה נעמיק את השורשים שלנו, נעמיק את הידע שלנו לגבי כורדיסטן, ובעזרת השם נצליח להתקדם הלאה, לעלות ברוחניות, בגשמיות, בהבנה, מה זאת העדה שלנו, ולשמר את המסורת לדורות הבאים.